לביטחון יש כוח מחולל פלאים. מה זה ביטחון? תחשבו על חרדה. חרדה זה מה יקרה אם, איך אני אסתדר, איך אשלם, איך אחזיק מעמד, מה יקרה אם. ביטחון זה בדיוק הפוך, אני בטוח שהולך לקרות טוב. ואחת הדרכים לכך, ראיתי בכמה וכמה מכתבים של הרבי מלובביץ', שכשמישהו חווה איזה אתגר, קרה איזה משהו, והוא מחכה לבשורות טובות, והוא אומר לו, תעשה עכשיו מסיבת הודיה. צעדני ואבשיה, תעשה עכשיו משהו שמח. תעיד עכשיו על ביטחון שהדברים הולכים לכיוון חיובי. והביטחון, כשלעצמו, יגרום לדברים לקרות בצורה חיובית. לא רק בדרך מיסטית, גם בדרך נפשית פשוטה. כשמישהו כל כך מפוחד, הוא מזמין צרות לנפשו. וכשמישהו בטוח, הוא מזמין דשן חיובי. הוא מזמין צמיחה, התפתחות וטוב. לכן, תעשו מסיבת הודיה עוד לפני שראיתם את התוצאה החיובית.